פסגת האושר, כתבה שזקי זקן. שם טיפס אל פסגת האושר, והוא סיפר שלפעמים טיפס לאט ולעיתים מהר, וכולם היו סקרנים לשמוע על מה שם מדבר. פסגת האושר, אמרו לו כולם, אין דבר כזה בעולם, רד מהענן, בושב איתנו, כאן. קראו לו ממציאן. לא הפריע לשון מה אומרים כולם, הוא הגיע אל פסגת האושר, הריח וטעם. והוא מספר שיש לו חברים בפסגת האושר, כן יש לו חברים טובים שם. הדרך מלאה פרחים, גם אבנים. הדרך מקושטת, שושנים דוקרניים. שון עצר בדרך לעתים, כדי להתבונן. על הנוף הירוק ומפלי המים, את העצים מעולם לא הצליח לספור. סביב העצים מעולם לא סבל מהקור. בסנאי לנחם ובאה ציפור. וקרניים מתגנבות בין עלים, מעלות את שון לשמיים. שון מתעורר כמו מחלום, הולך לחפש אחר החום. שביל חם מתחת לרגליים, נפגש עם קו השמיים. שם בפסגת האושר קיבל שון מתנה, כרטיס חינם לסרט בכל פעם שהוא בא. פסגת האושר נמצאת קרוב, צא ואל תחשוב, אולי גם אתה תמצא את השביל החם מתחת לרגליים הנפגש עם קו השמיים. ותמצא בדרך את שון שעוצר, מסדר את שערו אשר מהרוח יתבדר. תדע גם אתה שהגעת לפסגת האושר ויש לך חבר.